מנכ"ל איקאה ישראל מזה 8 שנים, עובד בחברה 12 שנים. אני איציק גזית, אני מנהל חטיבת התשתיות והלוגיסטיקה במכון וינגייט. אני משמש בתפקיד הזה כבר 21 שנים. שמי סימון דוידסון, תושב נתניה, ספורטאי עבר, שחיין נבחרת ישראל, מאמן נבחרת ישראל בתקופות מסוימות. וכיום אני מחזיק במספר עסקים, אחד מהם אתם נמצאים פה היום, זה קאנטרי קלאב קולג'ים בנתניה, צמוד למכללת נתניה, שהוא היום המקום המוביל בנושא של ספורט ונופש בעיר. אנחנו פלאפל יעל כבר קיימים קרוב ל-27 שנה, שירות לפחות. ברוך השם, יש לנו שם בעיר. אנחנו בעצם מוכרים ריהוט ואביזרים לבית במתחם בגודל של 24-25 אלף מטר רבוע, עם חוויית קנייה מאוד גדולה, עם שירותי הסעדה, קרי אנשים גם יכולים לאכול פה, שמרטפייה לילדים ועוד אינספור שירותים. יש לנו בסביבות 68 מוצרים שונים. אדם רוצה לבוא לאכול במסעדות של המכון, הוא או מזמין או בא, משלם, זה מוצר. אדם רוצה אולם התעמלות או אולם למשחקי כדור לפעילות, או נופש פעיל, או פעילות של ספורט מקצועי, וישנן מסגרות שהן מסגרות קצת יותר מורכבות, כמו מחנה אימון. זאת אומרת, הוא מזמין מתקן, הוא מזמין ארוחות, הוא מזמין לינה, הוא מזמין אפילו בדיקות רפואיות. וכל הדברים האלו, למעשה המכון, יש לו גם את בית ספר למאמנים ולמדריכים, זה הבית ספר להכשרת כוח אדם לספורט הפורמלי, לא למורים לחינוך גופני, אלא מתנסים, מאמנים, קבוצות וכדומה. ובנוסף לכך, במכון וינגייט יש את האקדמיה למצוינות בספורט. פעילות ספורטיבית הכוללת חדר כושר, בריכות שחייה, מגרשי טניס, כדורסל, אולמות חוגים, לגילאי 3, והמבוגר ביותר זה בן 96. כל אחד בוחר את המתווה שהוא רוצה להיות בו. יש אנשים שהולכים רק לחוגים, יש אנשים שהולכים חוגים ושחייה וחדר כושר, ויש כאלה שבאים רק לטניס. כל אחד בוחר את מה שהוא אוהב לעשות ועושה את זה יום יום. במיוחד שירות ללקוח פלאפל, זה המותג שלנו. חסר לי בעצם מבחינת הליך רישוי כמעט כלום. למעשה אנחנו עובדים עם רישיון עסק, העסק הזה חורט על דגלו ואתה מכיר את זה מיום א'. אנחנו לא מקיימים את העסק הזה רגע אחד בלי שיש לו רישיון בר תוקף שמקיף את כל הדרישות על פי החוק, גם כאלה שאנחנו פחות מסכימים איתם. בשנים האחרונות, כפי שאתה יודע, יחד עם עיריית נתניה, למעשה עשינו הליך של רישוי עסקים בכל התחומים שאנחנו נדרשנו. יש לנו עדיין ספיחים מעטים שמתעכבים בהליך הוצאת הרישוי מסיבות של כיבוי אש ודרישות של כיבוי אש, שעדיין לא סיימנו את כל המטלות, ולמעשה היום עדיין מה שעדיין לא סגור מבחינתנו זה הרישוי על הקפיטריות שנמצאים בבניין בית הסטודנט, ששם אני מקווה שאו השנה או בשנה הבאה יותקנו דרישות הכיבוי אש. תמיד היה לי רישיון עסק, אני לא מפעיל עסקים שלי יום אחד בלי רישיון עסק, וכמו שאתה יודע, אני נודניק לא קטן כדי להשיג את הרישיון הזה. כרגע, ברוך השם, יש לי את הרישיון לעד שנה הבאה בעזרת השם, דיבור עלינו טובה. מקווה שבפעם הבאה ילך יותר קל.
צריך להבין שההתרוצצות של הלקוח במקרה הזה, אני הלקוח הרי שבא לקבל שירות מהרשויות. ההתרוצצות שלו בין מוסדות שונים היא מאוד בעייתית. הדבר הכי נורא בתוך זה, שתנאים ודרישות משתנות ומשתנים להם באופן תדיר. כלומר, אני יכול מחר לקבל מכיבוי אש דרישות, מחרתיים יבוא קצין אחר מכיבוי אש, שינה את הדרישות, וכל פעם כזה דבר מצריך ממני להתחיל להתרוצץ סביב כולם, בסופו של דבר לנקז את הכל אל הרשות המקומית, אל מי שצריך לתת לי להנפיק לי את רישיון העסק. אני חושב שאנחנו זוכים מבחינת המכון לשירות ממש מעולה. בשיחות עם המשטרה, עם כיבוי אש, לזרז תהליכים, שיסבירו לי עוד פעם ועוד פעם, וכל התהליך הזה של להסביר, אני בעצם לקוח של מחלקת רישוי עסקים. אם אנחנו צריכים את האישור של מכבש או משרד הבריאות, שלא יימשך קרוב לחצי שנה מוועדה לוועדה. ואז נוצר מצב כזה שהגענו לבית משפט בגלל כיבוי אש. לא, בגלל שזה התעכב פה. התעכב פה. כמעט שנתיים עד לקבל רישיון. מערכת היחסים שנבנתה לאורך השנים היא בנויה קודם כל על הרבה מאוד ביטחון, שכל אמירה שלי מגובה בפועל במעשה, ויחד עם זאת אני יודע שכל פנייה שלי מגובה בהרבה מאוד נכונות ורצון, תוך שמירה על החוק ועל המחויבות שלנו. זאת מערכת יחסים שבהחלט גורמת לי הרבה מאוד סיפוק. אנחנו זוכים ליחס חמים, ליחס עדיף, לרצון לפתור בעיות, ולפעמים יש לנו גם דרישות אולי קצת חוצפניות ודרישות שאנחנו חושבים שמגיע לנו, אבל באמת אני חייב לציין שהשירות שאני מקבל כל היחידה לרישוי עסקים הוא לשביעות רצוננו המלאה. מחלקת הרישוי בנתניה באמת עזרו לי, אם זה נפתלי קייקוב, אם זה מוטי, שבאמת הלך ועזר ושלח פקסים ודיבר ובאמת עזר לי. אם זה נושא שמאוד מאוד חשוב, זה מחלקת הנדסה. זה שיש את אני לא זוכר, אולגה קוראים לו? אולגה. זה שיש את אולגה, מהנדסת רישוי עסקים. מהנדסת רישוי עסקים במחלקה עצמה, זה עוזר, כי היא עשתה לי, היו לי קשיים איתה, אבל לפחות יש לי מי לדבר. זאת אומרת, היא מדברת עם האדריכל שלי, היא אומרת לו מה לעשות, מה להביא, הייתה קרצייה לא קטנה. כן. אבל לפחות, אתה יודע מה לעשות. באו לקראתנו פה במשרדים. המשרד היה בסדר. ממש באו לקראתנו בחירוף נפש. אוקיי. ממש בחירוף נפש. אמרו שלא יכול להיות שאנחנו לא נעבוד בלי רישיון ולא ייתנו את הרישיון. ממש באו לקראתנו, ממש עשה שמינית באוויר. אם היית תוצא ציון פה לשירות הלקוחות שלנו, לאגף, מציון 1 עד 10, איזה ציון? 10. לא, מ-10 וגם 9. 10. 10. אתה בסדר כל הזמן, זה בסדר. כן, כן. תמיד לא היה תלוי בחור. כל טלפון ענו, זאת המזכירה עונה כל הזמן. אני בפיקוח, אני הולכת, שעות אתה יושב על הזה. שעות אתה לא יכול לדבר עם אף אחד. מה שאתה לא בכם, עשיתם את כל הדברים הטובים שרצינו. ממש ככה. התחלתי, אחי. הסיטואציה, אתה יודע, הסיטואציה גרמה לנו להתחיל את הכל מחדש. התחלנו ממש from scratch. אתה יודע, התחלנו מאלף מחדש, צעד אחר צעד. זה מתחיל כמובן בשלב התכנון. שלב התכנון לוקח בחשבון את דרישות החוק והתקנים. מתוך זה אנחנו אוספים את האישורים בכל אחד מהשלבים האלה, כולל מכון התקנים, כולל משטרת ישראל, כולל משרד הבריאות, כולל הרשות המקומית, כולל מהנדס העיר, כולל כל מי שרק מעורב בתוך התהליך הזה, נגישות ישראל בוודאי וכו'. תשמע, כל הליך הרישוי הוא בסך הכל הליך מסובך. הוא הליך מסובך מהסיבה שאתה עובד עם הרבה מאוד רשויות, וכל אחת מהרשויות עובדת בקצב שלה. ההליך הזה הוא הליך מורכב, שאנחנו צריכים כל הזמן להניע את הגלגל
ולהביא לידי כך שאותה רשות תעשה את חלקה. הייתי קודם כל בודק שיש לי אדריכל שהוא מומחה ויודע מה שהוא עושה. האדריכל מההתחלה, התוכניות שלו והקשר שלו עם כיבוי, עם ההנדסה, עם המשטרה, עם מחלקת רישוי עסקים הוא מאוד מאוד חשוב. כי לבנות ואחר כך לעשות שינויים כדי שתקבל את הראשונות זה מאוד מאוד קשה. זה לפעמים עולה הרבה יותר כסף. אני מצפה שהכל יעבור דרככם. הכל יעבור דרככם. אתם תדאגו שמכבי אש יבוא לביקורת, ייתן אישור. אבל אתם תדאגו שמשרד הבריאות יבוא, אתה יודע כמה טלפונים, כמה עוגמת נפש, והוא לא במשרד, והוא במשרד. זה לא היה פשוט. זה לא היה פשוט, באמת. השריפה מצאה אותנו ברגע מאוד קשה, אבל אתה ומי כמוך יודע עד כמה הדברים האלה היו מדויקים. שבועיים לפני כן הרמתי לך טלפון וכעסתי, אמרתי לך, נפתלי, לא יכול להיות שהתעודה המקורית לא אצלי עדיין. אמרת לי, שלומי, חתומה על שולחנית. אמרתי, אז שתהיה על שולחנית. נכון. זה בדיוק מערכת היחסים, נכון. ועל זה אני מתכוון. ואף אחד לא יאשים אותי שתכננתי שהחנות ישרף. לעניות דעתי, חשוב שהאנשים שעוסקים בנושא של הרישוי יעשו איזה חצי יום סיור במכון, יראו מה זה מכון וינגייט, מה המורכבות. עם נותני האישור. עם כיבוי. כן. ואז אפשר יהיה אולי להגיע ליותר הבנה ועבודה יותר חלקה. הייתי ממליץ לך קודם כל לגרום לבעלי העסקים להבין שאתה איתם. שאתה והמחלקה שלך שאתה עומד בראשה רוצים שיהיה להם רישיון. זה נושא אחד. נושא שני, באמת אולי, אתם הרי יש לכם את הניסיון הגדול ביותר עם אדריכלים, עם מתכננים, לעשות רשימה של אנשים שאתם ממליצים עליהם. בתור מנהל אתה חייב לעמוד בסטנדרט של החוק. אין דבר כזה. שיש חוק במדינה, אם החליטו שעסק שלא מתאים לנהל עסק בתנאים שהוא נמצא, בתנאים שהוא נמצא, נגיד תנאים של אי עמידה בתנאים של שירות ציבור או בטיחות של הכוחות או של העסק, אז הייתי עושה כמוך בדיוק. אבל אם יש מקום לפשרות, לקצת התמתנות, קצת חמלה, קצת רחמים, זה חשוב מאוד. לא צריך ללכת לקום בדין את העם. אין דבר כזה. צריך בכל מקום קצת לפנים משורת הדין. מי אתה? וואי, אני מלוכלך. שלום. שלום. סימון.